מכירים את זה שהלכתם פעם בבית ופתאום דרכתם על איזה לגו שילד השאיר? אתם צורכים מכאב ומיד תופסים את הרגל שלכם ולוחצים עליה חזק חזק. נשכתם פעם את הלשון ואתם מיד שמים את היד על הפה? חשבתם פעם למה אתם מחזיקים את האזור שכואב לכם? אחד ההסברים לצורך שלנו לגעת היכן שכואב לנו נקרא Gate Control Theory of Pain, או בעברית תיאוריית השער. תיאוריית השער הוצגה לראשונה ב-1965 על ידי רונלד מלזק ופטריק וול. הרעיון הכללי של התיאוריה אומר שניתן לחסום הגעה של מידע על כאב למוח בעזרת מידע סנסורי שאינו כאב. ממש כמו הדוגמה שדרכתם על לגו ועכשיו אתם מחזיקים את הרגל שלכם או משפשפים אותה בכדי למנוע הגעה של תחושת כאב למוח. אז איך זה בעצם קורה? ראשית כל, צריך להבין מהו כאב. מדובר בשאלה לא קלה. כאב מוגדר כגירוי שמגיע למוח ועובר פירוש. בעצם, עד אז זה לא כאב. כדי להסתכל על השלבים שהכאב עובר עד שהוא מגיע למוח, חשוב להסביר כמה מושגים. המושג נוסיספטורים הם קולטנים, רצפטורים לכאב. מסילה הינה צבר נוירונים שמהווים מערכת עצבית שמעבירה מידע ממקום למקום. סינפסה היא הצומת בין העצבים או בין עצבים לשרירים. נוירוטרנסמיטור הינו מוליך עצבי שתפקידו להעביר מידע בין עצב לעצב בסינפסה, יכול להיות מוליך עצבי מדכא ויכול להיות מוליך עצבי מעורר. אז בואו נתחיל ונראה כיצד המידע על כאב מגיע אל המוח. השלב הראשון הוא נזק לרקמה. הנזק מפעיל קולטנים שנקראים נוסיספטורים. קולטנים אלו מעבירים מידע על כאב מהפריפריה אל חוט השדרה דרך שני סוגי עצבים ספציפיים לכאב. עצב A דלתא ועצב C. עצב A דלתא עטוף במיאלין. המיאלין מהווה מעין בידוד לעצב, ממש כמו חוט חשמל, ולכן מידע זה עובר מהר אל חוט השדרה. עצב C לעומת זאת לא עטוף במיאלין, ולכן מידע על כאב שמגיע מעצב זה עובר יותר לאט. העצבים A דלתא ו-C fibers נכנסים לחוט השדרה ועושים סינפסה בלמינה 2 באזור שנקרא Substantia gelatinosa of Rolando, ששם מופרשים נוירוטרנסמיטורים מעוררים לנוירון השני בשרשרת. הנוירון השני עובר לצד השני של חוט השדרה ועולה אל אזור בשם התלמוס, שמהווה תחנת עיבוד מידע ראשונית. בגלל שהמסילה הזאת מחברת בין חוט השדרה לתלמוס, היא נקראת הספיינו-תלמיק טראק. מהתלמוס מתחיל הנוירון השלישי, אשר מגיע אל המוח לאזור בשם הסומטו-סנסורי קורטקס. שם המידע, אודות הכאב נקלט ועובר עיבוד סופי. בעצם, כדי להגיע לרמת הכרה בכאב, צריך שהמידע על כאב יגיע לאזור זה. אחרי שהבנו את מסלול הכאב, ננסה להסביר מדוע אנחנו לוחצים על הרגל אחרי שדרכנו על הלגו. כאשר אנחנו לוחצים על הרגל, מופעלים רצפטורים מיוחדים למידע על תחושה, ולא רצפטורים על מידע על כאב. המידע עובר דרך עצב בשם A-beta. עצב זה עטוף ביותר מיאלין מאשר עצבים של כאב, ולכן המידע מגיע מהר יותר לחוט השדרה. מחוט השדרה, המידע עולה למעלה למדולה, וממשיך הלאה דרך עוד תחנות, ובסוף גם כן מגיע לסומטו-סנסורי קורטקס. שנייה, אז איך המגע בכף הרגל מפחית את הכאב? המידע התחושתי שמגיע דרך A-beta מפעיל אינטרנוירון שנמצא בלמינה 2. מה עוד יש בלמינה 2? המעבר של המידע על כאב באזור הסובסטנציה גלטינוזה. בעצם, כאשר האינטרנוירון עובד, הוא גורם לדיכוי המידע של הכאב. אז איך הוא עושה זאת? על ידי שני דברים. האינטרנוירון מפריש נוירוטרנסמיטורים שמדכים את העצבים C ו-A דלתא, והאינטרנוירון גם מדכא את המסילה שהם היו אמורים להפעיל, את הספיינותלמיק, וכך גם המידע על כאב פחות עובר, וגם אם הוא עובר, הוא מדוכא שוב. הצלחתי לבלבל אתכם? אסביר בעזרת דוגמה. נגיד שהתערבתם איתי שאני לא מצליח לקלוע לפח תפוח שאכלתי. אתם יכולים להקשות על החיים שלי בשני דרכים. הראשונה, לדאוג שהתפוח דביק וכך יהיה לי קשה לזרוק אותו. והשנייה, היא לחסום את הפח וכך גם אם הצלחתי לזרוק את התפוח, הוא לא ייכנס לפח. וזה בדיוק מה שהאינטרנוירון עושה. מוודא שהתפוח, הנוירוטרנסמיטורים המעוררים, לא יגיעו למטרה שלהם. או על ידי זה שהוא שם דבק על היד שלי, מדכא את העצבים C ו-A דלתא, או על ידי זה שהוא מכסה את הפח, מדכא את המסילה ספיינותלמיק. לסיכום, קיבלנו מכה, כואב לנו, אנחנו מניחים את היד על האזור שכואב, מידע תחושתי מגיע לחוט השדרה דרך עצב A-beta שגורם להפעלת האינטרנוירון
שגורם להפרשת נוירוטרנסמיטורים שמדכאים את העצבים C ו-A דלטה, וגם מדכאים את המסילה ספיינותלמיק, וכך פחות כואב לנו עכשיו. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, מוזמנים ללחוץ סאבסקרייב לערוץ שלי וליהנות מעוד סרטונים על הגוף שלנו. ניפגש בסרטון הבא.